אני אדר גנדסמן, נערת ישראל לשנת 2017 וחיילת ביחידת מרום. המשפחה שלי עשתה עלייה לישראל מברזיל מתוך אהבה ורצון לחיות במדינה של יהודים, מדינת ישראל. והגיעו לעיר אשקלון, עיר שבמקרה נמצאת קילומטרים ספורים מרצועת עזה. בין הערים הראשונות שהרגישו את מטח הטילים בכל מבצע שהיה עד היום. היום, כחיילת שקיבלה כל כך הרבה כלים לחיים מהשירות שלה בצבא שלנו, אני מרגישה חובה להגן על השיח לגבי ישראל, בארץ ובעולם. מתוך הרצון הזה, הייתה לי חשובה ההתמודדות שלי בתחרות של מכות היופי של ישראל. כי ידעתי שזה מקום שבו אני יכולה לקבל הזדמנות להראות את ישראל האמיתית. וזה מה שהיה. זכיתי בתואר נערת ישראל וטסתי לייצג את ישראל בתחרות מיס יוניברס בלס וגאס בנובמבר האחרון. בכל הזדמנות שהייתה לי סיפרתי על החיים האמיתיים בישראל, ולא מה ששומעים בחדשות, על האנשים החמים והמדהימים במדינה, על הדרך הפעולה של הצבא ההומניטרי בעולם, וגם על איך זה לחיות בצל טרור. מדינת ישראל היא מדינה שמנסה למצוא תמיד את הדרך השלווה לפתרון סכסוכים ומאמינה בשלום. והתקווה שלי שיבוא יום ונוכל לחיות בהרמוניה, כל הפלגים השונים במדינה הקטנה. מתוך הגישה הזאת, ברגע שפגשתי את שרה בתחרות מיס יוניברס, לא חשבתי לרגע שאנחנו אויבות. השיחה הראשונה הייתה על כמה שאנחנו בעצם דומות, ולאו דווקא על כמה ששונות. מצאנו את המקום המשותף, וזה מה שחיבר בינינו. כבנות צעירות, אנחנו משתפות לרוב ברשתות החברתיות, ובגלל זה בחרנו לשתף את ההיכרות שלנו ברשת. מה שיצר שיח מאוד גדול, לטובה ולפחות. כאב לי לשמוע שחברה שלי לא יכולה לבחור לעצמה את החברות שלה, שבגלל מקרה של חברות וחיבור תמים, שרה הגיעה למצב שקיבלה איומים על חייה, אבל עדיין, בזכות האופי החזק שלה, היא לא התקפלה, וצלחנו לשמור על הקשר ואפילו התחברנו יותר לנוכח המצב וההבנה אחת לשנייה. אני חושבת שכל אדם באשר הוא אדם שווה לאחר, ולא רואה סיבה לכך שלא נהיה חברה שעומדת זה לצד זו, ללא כל הבדל של דת או מוסכמות חברתיות. תודה רבה.